לא, לחצתי על ההקלטה. טוב, אני מתנצל בפני המוקלטים. אז קודם כל משהו שלא קשור אליכם, שאנחנו ביורצייט שלו א', אדר א', אבל לא קשור, התחלנו על חייו, כי אתם שומעים את זה אחרי, עד שאני אעלה כבר לא יורצייט. נולד כנראה 1600 השח, נושא כלים חשוב של על שולחן ערוך, גם יורדיה וגם חושן משפט, יורדיה עם התז, חושן משפט עם האסמה, זה שני הנתפסים למעלה. נולד כנראה ב-1622 בעיירה קטנה בפולין, ששם אבא שלו רב, בגיל מוכר כעילוי, ולכן בגיל 12 שולחים אותו לקרקוב. ראש הישיבה שם, לא דיברנו עליו, הוא המגיני שלמה, רבי יהושע השיל. ורבי יהושע השיל מקבל תפקיד של רב בלובלין. וזה תפקיד יותר חשוב מראש הישיבה בקרקה, ולכן הוא עובר ללובלין, והשח עובר איתו, עוברים איתו טובי תלמידיו, כולל השח. בלובלין היה לו עוד רבותיו, ואחד מהם גם קראו לו רבי השיל, רבי אברהם יהושע השיל. אז זה מבלבל שהוא מצטט שני רבנים שלו שקראו לו השיל, אבל עדיין בגיל צעיר הוא מתחתן עם יהודי שהוא גם עשיר וגם מיוחס. כן? הוא לא כל מוכר, שמו שמעון וולף, ושם האישה זה ינטליה, והוא צאצא של הרמה, לא בטוח מבחינת הדורות, אם זה נכד או נין, מה שנקרא נכד, כן? הוא צאצא של הרמה, והוא מפרנס אותו כמה שנים. עכשיו, אז לפני שלחצנו להקלטה, אמרנו שמקובל כזה שהקהילה מפרנסת תלמידי, את צעירים מבריקים עד גיל מסוים, ואז בגיל צעירים מתחתנים, ואז מפרנס אותם הגביר. ואז הם מתחתנים עם השיר, משתדלים, מתחתן עם גביר שחשוב לו שביתו תהיה נשואה לתלמיד חכם, ואז הוא מפרנס אותו כמה שנים. אבל זה אומר שהחתן עובר לעיר של הקלה. ככה היה מקובל. וזה חשוב, כי בארצות האסלאם כמובן שזה הפוך. שחתן הוא יציב במקומה, הוא מתחתן עם מישהי מחוץ לעיר, אז היא עוברת אליו, והוא נשאר עם החמולה. ופה יש שיטה הפוכה, וככה נהגו, וכל מיני נהגים, למשל, שאת השבת של החתן לא עושים במקום הטבעי, שזה שבע ברכות של השמחה, אלא עושים בשבת לפני החתונה. אוף אופונס, איך שלא מבטאים את זה, ובקיצורים שונים, זה בגלל זה, שזה השבת שהקהילה נפרדת מהחתן, כי הוא עובר אחר כך למקום הקלה. אז כן, אז זוכרים את התחנות שלו, הוא נולד בעיירה קטנה בפולין, הוא בגיל 12 עובר לקרקוב ללמוד תורה, אחר כך הוא עובר ללובלין ביחד עם ראש הישיבה שלו, ואחרי שמתחתן הוא עובר לווילנה. בשנת 1646, הוא בן 24, אם הוא נדבר את נולד ב-22, והוא מדפיס חיבור על יורדיה. הוא בשביל להדפיס אותו נוסע לקרקוב, הדפוס נמצא בקרקוב, הוא מדפיס רק את חיבורו בלי השולחן ערוך. גם חיסכון, כן? והדבר הזה מתקבל ברעש גדול מאוד. הוא במיוחד שבאותה שנה ממש, 1646, הדפיס על יורדיה את ספרו התז. עכשיו, התז היה בן 60, רב העיר אוסטרה, מגדולי הדור, חתנו של גדול הדור הקודם, שנפטר לא מזמן, וזה דבר סביר והגיוני, שהתז ידפיס פירוש של יורדיה. אבל באותה שנה ממש, פירוש שמכה גלים אדירים, בחור צעיר שאף אחד לא מכיר, חי בווילנה סמוך לשולחן חותנו, ומדפיס כזה כזה חיבור. אנחנו כמובן נדבר על החיבור ועל על מה שקורה בעולם התורה. הם מוצאים, השח והתז מוצאים ספרים, תגובות אחד על השני, נקודות הכסף, נדבר על זה, נדבר על זה עוד מעט שנזכור את ספריו. זה 1646. מה קורה ב-1648? דיברנו על זה, נדמה לי בשלושה שיעורים אחרונים.
כן, את 1648, שזה, תזכרו, זה פשוט 300 שנה בדיוק לפני הקמת המדינה, זה תאריך עברי תף חט. כן? פרעות תח ותת, אמרנו שזה המורדים, דיברנו על זה בהרחבה, השיעור האחרון היה, לא, על באר הגולה. וציטטנו, מה זה? לפני שני שיעורים. לפני שני שיעורים. אז ציטטנו מההקדמה שלו, שהוא מתאר ממש אירוע אחרי אירוע, גם הוא בורח מווילנה, באר הגולה, זאת אומרת בגל השני. הגל הראשון, פרעות תח ותת, זה 1648-49, אבל ב-1655, תו תו, המורדים, ואז זה מלחמה פנימית בתוך אוקראינה די היום. אבל אז המורדים מזיקים צבא מהצפון, המוסקוויטרים מגיעים מהצפון, ובדרכם לעזור למורדים הם משמידים כמה קהילות יהודיות, וכשהם מגיעים לווילנה, לפני הגעתם, כנראה חייל יהודי בורח מהצבא או שולח שליח מהצבא, שבא ליהודי וילנה ואומר, קרבה פרעה, כדאי לכם לברוח. ורוב מוחלט של יהודי וילנה בורחים. ואלה שלא בורחים באמת נטבחים, הרוב היהודי בוילנה נשרף, ווילנה שוממת מיהודיה 6 שנים. ואז השח חוזר ללובלין, גולה ללובלין, ומלובלין הוא ממשיך להערה בשם דרניץ, כשהוא נמצא בדרניץ, הוא מדפיס את ספרו על חושן משפט. והוא יושב שם, כנראה די בחוסר כל, נקרא לזה, ואז הוא מקבל הצעה לרבנות בהולשוב. הולשוב זה איך שנקראת היום, השם הידישאי שלה הוא קצת שונה, לא בערבה, אז הארץ, המחוז, לא יודע, נקרא מורעביה, דיברנו נכון שמורעביה ובוהמיה הם שני החלקים של צ'כיה, בית הכנסת שבו הוא מתפלל, נקרא על שמו מאז שהוא מתפלל בו, שרד את השואה, כנראה כי החזות החיצונית שלו היא של בית מגורים, ולא של בית כנסת. ראיתי באתר תיירות, כתוב על הבית כנסת הזה, זה המקום היחיד שכדאי לראות באולשוב. אז אם אתם מזדמנים, יש שם סיורים כאילו בתשלום, זה מקום נעול, אפשר להיכנס ולראות סיור, אבל זה עומד עד היום. עוד פרט באולשוב זה שהוא ניהל איזושהי חליפת מכתבים, לא חשוב עכשיו, רק מעניין שזה היה בעברית. זה לא כמו שמקובל אז ביידיש. ושם הוא יושב באולשוב בתור רב העיר בערך שנתיים, ונפטר צעיר. כמו שאמרנו באלף אדר א', שנת 63, כנראה יש מעררים על השנה ומקדימים את זה בשנה אחת, ונקבר בבית הקברות היהודי, שם באולשוב. כאמור, עיר לא חשובה בצ'כיה, שזה היום. הקברו שופץ במאה ה-19, לא בגל השיפוצים של עכשיו, כבר אז, וקיים עד היום. ספריו, שח על יורדיה. כמובן, ספרו החשוב ביותר, שהוא מדפיס שהוא בן 24, כמו שאמרנו קודם, בשנת 1746. בהמשך, הוא הדפיס גם השגות על התז. וההשגות האלה נדפסות על הדף. שמם נקודות הכסף. למה נקודות הכסף? תורי זהב. נכון. עכשיו, זה משחק מילים, לא להתבלבל. תורי זהב זה בטף, הציפור. כן? התז עשה משחק מילים בין תורי זהב לבין הבעל התורים, התור. כן? אז זה משחק מילים של התור. אז תורי זהב נעשה לך נקודות הכסף, אז השח כותב את נקודות הכסף. לא אמרנו להגיד על השח והתז, שהם כהן ולוי, ואני חושב שהזכרנו, המגן אברהם, שעוד לא דיברנו עליו, הנושאי כלים, משום מה, בסדרה הזאת,
יורו משפטיך ליעקב, כמו שהיה לפנים בישראל, שהכהנים היינו תפקיד ללמד את עם ישראל תורה, אחר כך חזל לא כל כך אהבו את זה, אולי בגלל החשמונאים, שלקחו גם כתר כהונה וגם כתר מלכות, אולי בגלל שהיה צדוקים ככהנים גדולים. בכל אופן חזל לא אהבו את זה, ואהבו להפריד, ולהגיד שהתורה, כן, כהן, תלמיד חכם ממזר, עדיף על קודם לכהן גדול למארץ. הם לא אהבו את המעמדות של התורה. התורה רוצה להתעלב בביתו. אבל מעניין שבתקופת האחרונים יש איזה תורה מחזרת אחרי האחסנה שלה. אני אומר שאם יש פה כהן או לוי, כאן או במאזינים, אז אחריות יותר גדולה לחזר אחר התורה. עכשיו אנחנו קוראים אנשים במקרה הטוב בשם הספר שלהם, ובמקרה הפחות טוב בראשי תיבות של שם הספר שלהם. כן, אמרנו שרטז, זה ששמו היה דוד סגל הלוי, לא הרבה יודעים בישיבות. רטז, כן, הוא נקרא בשם ספרו, אבל זה אפילו ראשי תיבות של ספרו. אז השח התחכם וקרא לספרו ספתי כהן, על שם הוא היה כהן, ועל שם הפסוק ספתי כהן ישמרו דעת, אלא ששמו היה שבתאי כהן, שבתאי הכהן, ואז שקראו לו שח, אז זה לא רק ראשי תיבות של ספרו, גם ראשי תיבות של שמו. זכה, אז שאומרים שח, שער להתכוון לא לספתי כהן, אלא לשבתאי הכהן. אז זה ספרו, והוא כותב השגות על התז, בשם נקודות הכסף. וברוב המהדורות הן מתפסות על הדף, זאת אומרת שמי שפותח יורה יודע, כל מי שרוצה יורה יורה, כל מי שרוצה להיות רב, צריך ללמוד הבסיס זה יורה יודע, פותח יורה יודע, וכמעט כל המהדורות יש לו בפנים, גם את השח וגם את נקודות הכסף, שני חיבורים על מה שאף יהודי לא מצליח, הוא הצליח פעמיים. התז עונה לנקודות הכסף, לא לכל ההשגות, לחלק מההשגות, התז עונה, והתז קורא לזה דף אחרון, והשח עונה לדף האחרון בשם קונטרס האחרון. עכשיו, דף אחרון וקונטרס האחרון, הם לא נתפסו על הדף וגם לא על הקונטרס, אבל בחלק מהמהדורות הם נתפסו בסוף. בדף האחרון, כן. אז מעניין הדבר. אמרנו שהשח כותב גם על חושן משפט, התחיל לכתוב את זה בווילנה, וכשישב בדרניץ הוא מדפיס את זה בדפוס אמסטרדם. השח כותב קונטרס על הלכות ממון המוטל בספק, וקורא לזה תקפו כהן. וזה משחק מילים, כי א' תקפו כהן, זה הסוגיה הידועה על בדיני, על ספק הולכים אחר המוחזק, החזקה. אז מה קורה במתנות כהונה, יש ספק בחור, אז לא נותנים לכהן, כי הם רוצים מחובר עליו ראייה. אבל מה קורה אם תקפו כהן? סוגיה מפורסמת. מאוד, נכון, בתחילת אחד הדפים הראשונים של בבא קמא. במציאה. כן, דבב. סוגיה מפורסמת בהלכות ספקות זה א' וב' הוא כהן, כן, הוא קורא לעצמו ספתי כהן, הוא בתור כהן, אז תקפו כהן, אז הוא תוקף את הסוגיה. אז זה המשחק מילים של תקפו כהן. אני ראיתי קצת מתבלבלים, רבי יונתן אייבשיץ, שבעזרת השם נראה לה בשיעור יהודי סוער מאוד, הוא כותב, זאת אומרת הוא דן, לא יודע איך לקרוא לזה, הוא דן בדברי התקפו כהן, בספר בשם אורים ותומים. הם מכונה גם תומים, אבל הוא כותב גם קיצור לספר הזה, הוא כאילו כותב קיצור ואז הוא דן בדבריו. בגלל הקיצור יש שמתבלבלים וחושבים שהוא כתב את הספר, אך לא, כמו התקפו כהן כתב השח ועליו את האורים ותומים כתב רבי יונתן אייבשיץ. ועוד דבר שלא להתבלבל, יש כללי ספק ספק על השח, וזה לא בדיוק ספר עצמאי, אלא זה הרחבה של השח על יורדיה, בסימן קוף יוד. כששולחן ערוך מדבר על ספק ספקה, אז השח כותב, בגלל שזה מסובך, אני אכתוב על זה קונטרס, ואז הוא כותב, וזה יוצא כל כך ארוך, שהוא בעצמו כותב על זה קיצור. זה מסודר, מחולק לפי סעיפים. ומה הקאץ'? בגלל שזה על השח, אז זה בחומר לכולל. בעזרת השם, יש פה חלק שלמדו, בעזרת השם, השח, כשתלמדו לרבנות, אז בגלל שזה על השח, על הדף, זה בחומר הלימודים, אז יש לזה קיצור שכתב השח בעצמו, טיפ ללומדים, מספיק ללמוד את הקיצור. השח לא מסתפק בזה, והוא כותב גם על טור יורדיה.
על טור יורדיה הוא קורא לחיבורו משום מה בשם הארוך. כתבתי בארוך או כתבתי בפירוש הארוך. זה מכונה בפי הלומדים הארוך משך. וזה פירוש לא כל כך מוכר. אבל כאילו שהשך קיים בדפוסים. הארוך משך על טור יורדיה. זה פירוש ארוך או שהוא... לא, אין לי מושג למה קרא לזה ארוך, אולי בגלל שזה דיונים שהוא לא בניגוד, זה לא מסוכם להלכה. ואולי איפשהו הארוך זה כינוי שלו של הטור. קצת מתלבט בשם, הארוך משך. לא, תשמע, יחסית יש לך בית יוסף ובח משני הצדדים. דרכי משה המקורי, שרק המדפיסים קיצרו, שנקרא אצלנו דרכי משה הארוך, אז... לא, מנינו עכשיו שלושה פירושים יותר ארוכים אל הטור, מאשר הארוך משה. ז'אנר אחר לגמרי, הוא כותב ספר, סוג משהו בין ספר היסטורי לספר קינה, על המאורעות, גם תח ותת, וגם על המאורעות אצלהם, בתף תתוו, וזה נקרא מגילת איפה, עם עין. זה שם שהוא קצת קשה להגיע, ואני לא יודע לגמרי להסביר לכם. דבר ראשון זה כמובן משק מילים, מגילת איכה, זאת אומרת שזה א' וזה עין. דבר שני, יש בזכריה פעמיים, בזכריה, נדמה לי בזכריה ב', יש פעמיים את הביטוי מגילה אפה, זה מנוקד שם, משני קמצים. זה כנראה גם רומז לזה. בכל אופן זה ספר שלו, שהוא במילים מאוד נרגשות, מתאר את כל האסונות שעבר עם ישראל בשנים האלה, עם שמות הקהילות, עם מספרי הנפטרים, קהילה הזאת 3,000, בפוגרום הזה 10,000, כך. הוא כותב עוד כמה דברים שאני חושב שלא נתפסו. יש לו מניין המצוות עם פירוש, בשם פועל צדק. על אבן העזר קופנון ד' שזה סדר נתינת הגט, יש לו קונטרס בשם גבורת אנשים. יש בכתב יד, אני חושב שלא נתפס אף פעם, יש לו הגאות על ים של שלמה, דיברנו על ים של שלמה של המרשן, על חולין. כתב על זה פירוש. כל הדברים האלה אני חושב שלא נתפסו. טוב, בואו סוף סוף נעבור לדף על תורתו, אחרי שתיקח לנו יותר מהר. אז פנינה שלא מוכרת, שנתחיל בה בגלל שזה מספר על אביו, סיפור שקרה לו כשהוא היה ילד. משום מה הוא כותב את זה בנקודות הכסף. אבל זה על הרמה, הרמה כותב, עובד כוכבים שנגע בעיונו של ישראל לאחיס, כן? עובד כוכבים שנוגע, טוב זה לא בדיוק נוגע, שכשוך, כל הזה. אבל בגדול כמובן מגע של עובד כוכבים אוסר, זה משום... משום עניין נסך זה כמה רחוק בצעדים, אבל זה מוכר. מה קורה אם הגוי נוגע כדי לאסור את היין, לאחיס? כותב לזה השח. עובד כוכבים שנגע ביונו של ישראל לאחיס כדי לאסרו עליו, אפילו אינם יודעים כך אלא באומדנות ומוכחות. זאת אומרת, הגוי לא צועק, הראיתי לכם. אנחנו מבינים שהגוי עשה את זה באומדנה מוכחת, מה שנקרא. מותר אפילו בשתייה, זאת אומרת לא רק בהנאה, יהיה נסך אסור בהנאה, לא רק בהנאה, אלא אפילו בשתייה. ויש לשתותו בפני עובד כוכבים, כדי שלא ירגילו עצמם בכך. וואו, תראו איזה בשורה, כן? הוא לא יכול לאסור, הכל פה זה גזרות של חכמים. זה הכל זה גזרה משום, אבל זה לא מאפשר לו להזיק לך. זה לא שהוא יגע לך ביין ועכשיו הכל יהיה אסור בכוונה. כותב איזה השח, תראו איזה סיפור מקסים ונוגע ללב. מעשה היה ביודעי במדינות מרים, ונגע עובד כוכבים ביני, ולא רציתי לשתות. ואמר עליי בזה הלשון, הגוי, שתה, דיין הוא מותר, הוא שאל לאביך ויגד לך. מעניין אם זה הגוי כל כך יודע לצטט פסוקים, או שזה השח מכניס דברים בפי הגוי, הופך אותו לספרותי. שאל לאביך ויגד לך שהוא מותר, באשר שעשיתי להכיסך כדי שלא תשתה. והוא עושה להכיס מותר. עד כאן דבריו, של הגוי לשח הילד. ושאלתי את פי הגאון אבי מורי ז"ל, היכן דינו? ואמר שהיין אסור. וטעם המותר של הרמה, משום הוא עושה לאחיס, אבל כיוון שיודע דינו, אם כן לא עשה לאחיס. חוזר לסור הראשון, כאילו לא עשה לאחיס. הגוי אמר לו, להציל את היין, אמר לו, נגעתי לך ביין, אבל זה היה כדי לאחיס. זאת אומרת, הגוי פה היה לטובתו, והגוי הכיר את הרמה, ואמר לו, אז כנראה הוא לא, שהוא למד הרבה רמה, הגוי, אלא כנראה, היא ידע באירוע מסוים,
שעשו לאחיס, ואז התירו, אז כי הגוי רוצה להתיר את העין, ואמר, עשיתי לאחיס. אז זה באמת סיפור, יש משהו יפה, אני לא יודע איך זה לא ידוע, נתקלתי בו שלמדתי הלכות נסך, אבל הבאתי אותו עכשיו, כי שח שואל את אביו, כן? ופה אנחנו מבינים, שח היה צעיר בכל הנושא הזה, והגוי אומר לו, הרי אביך, אתם זוכרים, שהוא נולד בעיירה, שאביו היה הרב של העיירה, עד גיל 12, הוא חי שם, אני מנחש שאז היה האירוע. טוב, אז אנחנו כמובן נעסוק, קודם כל, אמרנו מגיל 24, מוציא את ספרו, כותב כך, לא חיברתי חיבור הלז להגיס ליבי בהוראה ולומר קבלו דעתי שהם רשאים ולא אני. כי צער אנוכי לימים, הכן זכלתי ועירה כי עירום אנוכי בדעת, בזוי עם, תולעת ולא איש. תמיד כותבים את זה, אבל שכותב את זה באמת בחור צעיר בגיל 24, כשהוא כותב, וגדול הדור כותב באותו זמן, אז יכולים יותר להבין. אף כי באמת ובתמים טרחתי טרדות הרבה, וכמה הגיעות יגעתי, לא עסקתי לשום עסק אחר, לא נתתי שינה אל עיניי ותומה להפפיי שנים רבות, עד אשר הוצאתי מכוח אל הפועל מחשבתי, ובררתי ושקלתי הכל בכף מאזניים, וחזרתי על כל הצדדים וצדדי צדדים, לא פעם אחת ושתיים, כי מאה פעמים ואחד. וחברים חשובים, אהובים, חביבים וערבים, המקשיבים לכל... יפה, ופה למדנו א', על דרכו בלימוד, ובית על דרככם בלימוד, אם אתם רוצים להיות שח, אז כך היא דרכה של תורה. אז אמרנו שזה בשנת 46, וכעבור שנתיים, פעות תח ותת, וכעבור עוד שש שנים, גם גירוש וילנה הנורא. אז הבאתי פה כמה משפטים, רובה מההתחלה, ממגילת יפה, אפשר היום, פעם זה היה ספר נדיר, היום זה נכנס לאחד המאגרים, אני לא זוכר, אולי ספריה, אחד המאגרים הוא נמצא ואפשר להיכנס ולקרוא, הכל עם תאריכים, תאריכים עבריים כמובן. על בית ישראל ועל המשים כפלו בחרב, בגזרות, בידי הרעלים, וטמאים, רשעים, ארורים וזידים, יש לנו זמן, בואו נקרא את זה, ויהיה לעילוי נשמתם. הלו, המה עם בזוי, נבזים ושפלים, פוחזים וריקים, המה היוונים המכונים בשם קוזקים. והרימו יד המלך ושריו. כן, צריך לזכור פה שהמורדים הם הרעים, אבל באמת הם תחשבו על המקבילות של היום, כן, אין שם מוסר מלחמה. והרימו יד המלך ושריו, נגד הוא המלך ולדיסלב, שהוא מלך פולין, כן, מלך אוקראינה, מלך כשר וראוי למנותו בין צדיקים, לא, הוא מלך פולין, מלך כשר ראוי למנותו בין צדיקים, כי מעולם מטיב חסדו עם היהודים, ואת בריתו איתם הקים. בשנת 5408, כן, 400 זה התף, ושמונה זה החטא, התח, לבריאת עולם מושחקים, בחודש הראשון וחודש ניסן, גדלו דמעת העשוקים, כי התחילו אז הריקים לקבוץ ולזנב הנכשלים משושנת העמקים. ויהרגו חסידי עליון, קדושים וצדיקים וחשוקים, כמה מאות נפשות, קדושות אביונים, הננחים וננקים, כמה מאות בגל הראשון. כן, הוא מתאר פה בתאריכים את כל הגלים, בדיוק איפה הם היו ואיך הם היו. ואז בהמשך, שמגיעים, ובאותו יום נאסף המלך אל עמו, ויצא נשמתו במדינת ליטא, רחוק מאוד מארץ אוקראינה, מדינתו. ואז המורדים עוד לא יודעים את זה. ואחר כך המורדים בזה מסתבר להם, וכל בית ישראל אשר בארץ אוקראינה עזבו כל ישיבותו, ושליחו משכונותיהם וארצם, ולא נשאר לאיש כי אין גבייתו, ומעט חושם שהרניסו כל אחד למחייתו. ואת יום מקרא קודש חג השבועות חיללו דתו, כי הוכרחו לברוח ולעמוד על נפשם כאיש גבורתו. ורבים נסו לקהילת קודש נמרב, העיר הגדולה והחשובה. אז נפל רעדה ופחד בכל העם, הפלקין ועד שם חלחלות, ובאו לכל המורדים, ובאו לכל דגל נמרב, כ-50 ריקים בתחבולות, והרגו בעיר כמו 6,000 נפשות קדושים. ככה הוא עובר כל גל של פרעה, הוא מסביר מה גרם לו, וכמה נהרגו שם, ומה שיש שם אחר כך שמות של קהילות, וככה אנחנו יודעים בדיוק. הבאתי ממאמר שמצאתי בכתב העת מחניים בשם קידוש השם מגזורות תח ותח, ניסיון להעריך את המספרים. דעת רוב החוקרים נוטה להערכתו של ההיסטוריון היהודי יצחק שיפר, היד, שעמד את מספר היהודים בפולין לפני גזירות תח בחצי מיליון יהודים, וקבע כי בתקופת הגזירות משנת תח ועד שנת תו תו נהרגו ונשבו
כ-300,000 נפש. 300,000 מתוך 500,000 שהיו בפולין. כן, אנחנו מדברים על, על אחוזים יותר גבוהים ממסעות הצלב, יותר גבוהים מהשואה. בפולין לא, זאת אומרת, באירופה, בסך הכל. אז אמרנו שהשח, אמרנו שהשח בורח ללובלין, ואחר כך לדרניץ, ותראו מה הוא כותב, יש בחושן משפט, בתחילת סימן ג' בשעה שקטעתי את דברי הנעל, זה א' 5, לא היה לפני ספר כסף משנה, כי זה למדתי בבורחי מן מלחמות הריקים ממח שמם. ואתה עיינתי בספר כסף משנה, וראיתי שהרגיש שם בקושיה, שקשיתי לעיל, כותב את זה בלי ספרים, כי הוא כותב את זה במנוסתו. דיברנו על החושן משפט, שהוא מתחיל לכתוב אותו בווילנה, והוא מדפיס אותו בזמן שהוא בדרניץ, אז תוך כדי הבריחה הוא עוד ממשיך לכתוב את חושן משפט, והוא כותב, כתבתי את זה בלי ספרים, ואחר כך בלי ספרים, בלי כסף משנה. זאת אומרת, ממש הוא כותב מסברתו, ואחר כך הוא עובר. ראינו שהוא כותב על יורדיה, שהוא עבר 101 פעמים על כל הסוגיה, אז חושן משפט לא יודע אם יש לי ספק לעבור 101 פעמים, אבל אנחנו רואים שהוא עובר, הוא אומר, עכשיו יש לי ספרים, עכשיו אני מסתכל, והנה כיוונתי לקושייתו. אמרנו שהוא מתחתן עם יהודי צאצא של אגרא, והוא לא, זה לא הוא, זה היה שלמה, זה היה וולף. מחותני, זה הכוונה לאבא של מי שביתו התחתנה, כן, שהוא מחותן, זה הבנים שלנו התחתנו, אז הוא מצטט את גרשון אשכנזי, רב חשוב שהוא היה מחותן שלו, מסתבר, כי הוא מצטט בשמו. אמרנו שהוא מתווכח עם השח בנקודות הכסף, והוא כותב הקדמה לנקודות הכסף, שזה, איך אומרים במאפיה לפני שיורים במישהו, זה לא אישי. אז כך בהקדמה שלו הבאתי כמה משפטים. אל יעלה הלב הקורא בספרי זה, שמפני שהיה לי חס ושלום מחלוקת עם הבעל טורי זהב, או שיש בלבי איזה טינה עליו, חיברתי השגות על ספרו. כי הלא נודע לכל, כי נתקיים, באנו את ואהב בסופה. והתורה מחזק, כן, נתקיים בסופה, דרכם של תלמידי חכמים, דרשו עליהם את הפסוק משירת הבאר, את ואהב בסופה ונחל ינון, שהם בהתחלה ערבים, אבל בסוף הם אוהבים. והתורה מחזרת אחר הסניה שלה, שנעשיתי אכסניה, והבעל, תורי זהב, אחרי אכסניה בדרך כלל אחרי המשפחה, אבל פה ממש, אכסניה פיזית, והיה אצלי 3 ימים. וואו, השח מבקר, אז אתה, נקרע לעירו של השח, ושוהה בביתו 3 ימים, וכיבדתי וכבוד גדול אשר לא יאומן כי יסופר. וגם הוא נתכבד בי הרבה עד שנשקני על ראשי, ושמח בי ממש כשמחת בית השואבה. ואל אלוקים יודע ועד שלא חיברתי ספרי נקודות הכסף עליו, אז רק לשם שמיים, לברר ולבן את האמת. ואני מחלט נבעלי התורה, כל מי שיודע זה השגה או תפיסות וקושיות עליי, אלא כתם אחד אחד ויחבר מהם ספר משום מכתב אמת. זאת אומרת, כמו שאני עשיתי לטז, אני קורא לכל קורא שיעשה עליי. כן, ככה הוא כאילו נקי. כתבתי עליו השגות, כי טוב לכתוב השגות. הנה, יש לכם השגות עליי, תלקטו את ההשגות ותכתבו. ואם אפשר להודיעני, יודיעני, ועליי להשיב לו, כי יד השם הטובה עליי. כן, יש לכם שאלות על הספר, במקום לראות שתציעו קונטרס או שתשלחו לי, ואני מבטיח לענות לכל השואלים. אבל עכשיו בואו נראה איזושהי הערה בפנים. התז פה פחות חשוב, אבל כותב התז, ראיתי להזכיר את ראי מילטד את מי הליטובה, האחת על דברי התוספות, זאת אומרת מי דברי התוספות. בפרק שבו חכן, כללו של דבר אני יודע להשב אותו, אלא צריך לומר, דאיש תמתי המשנה שמבואר בדווף טהור, ואם רצה מעריק לאסור אותו אוף הדר בבית, לא היה לכל או לא בדין ציפור דרור. כך נראה לעניות דעתי פשוט ששגגה הייתה לו בזה, לשולחן ערוך. כן? שנשמט לו הדין, ציפור הדר בבית, היינו ציפור דרור, שנקרא דרור שבא בבית, היינו דין ציפור טהור, שגגה הייתה לו בזה, כותב התז על השולחן ערוך. כותב על זה השח, העריך בעניין ציפור דרור, יש לתמול דברי התוספות.
וכתב ששגגה יצא מלפני רבי יוסף קארו, עיין שם. ונהפוך הוא, שהוא, התז, שגג בכמה דברים. ודברי התוספות ומעריק נכונים עוברים כמו שהבאר, והשיב על דבריו על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. מה הוא מקשה? זה קושיה עליו, אז הוא מעריך. לא הבאתי את כל הדיון. כמובן, קודם כל נתבהר לך שמה שהתיר דברים הרבה, כרבי התוספות ומעריק, והיה לו פשוט, ששגגה הייתה לו בזה, לתז. נהפך כל הגלגל עליו, זאת אומרת, מה שאומר שהרבי יוסף קארו שגג, נהפך עליו, והוא שגג. ודברי התוספות ומעריק נכונים, ואין כאן שגגה כלל, והוא שגג בכמה וכמה טעויות. וכבר הייתה יד מורי ורבי הגאון, מורינו הרב השל, דיברנו עליו, נתר רחב המפקפר, ראשונה, שהרגיש במעל הזה שמעל בעל הטורי זהב, וכאן, ובשעת הדפסת ספרו, קודם גמר הדפסתו, הרגיש בזה. זאת אומרת, עוד לפני גמר ההדפסה, כבר התלמידי חכמים בעירנו, כבר יראו על התז שהוא שגג בדבר הזה. זה הסגנון. עכשיו, הרב יושון בעל, יש לו חיבור בשם מאמר, בשם שלוש מחלוקות בתולדות ההלכה, שאחת מהן זה מחלוקות השח והתז, שהוא אומר שיש כאן משהו יותר מאשר דברי נקודות. כי אמרנו בזמנו שהתז בא לסכם את האחרונים שנכתבו מאז השולחן ערוך. הוא אומר שולחן ערוך ספר סיכום. אבל עזבו מאז כבר כמה דורות, וכבר נכתבו כמה ספרים חשובים, אז צריך, כן, ודיברנו כל הזמן, דיברנו בשיעורים על, על, על הרמה, ובאזור שם, כל שיעור זה צץ, על הקודיפיקציה, האם זה טוב לסכם או רע לסכם, שזה ממש מחלוקת ענקית ואדירה. אז כותב הרב יושע ענבל, אם צאת השולחן ערוך לאור העולם, לא ראו בו חכמי הדור החיבור שבו יתבררו כל השאלות הלכתיות, כן, כי צריך, מסביב, כמו שהרמה בא לסגור ולא יצליח. בתקופה שבין הבית יוסף לשח, עמדו הבח והפרישה ששניהם היו ראשי ישיבות גדולים מפרסומים. וכתבו, שזרפן המתז, חתנו של הבח, בירר משנת ארבע גדולים על גדולי הדור הללו. חשש השח שמחמת שמם וגדולתם התקבלו ספריהם יחד עם שולחן ערוך לדורות, ועליהם לא יהיה אפשר להוסיף. לכן הייתה באמת מגמת השח, להראות שאין חיבור תז מספיק להקיף כל הנושאים. זה מה שבא השח לבאר, שגם אחר התז עדיין צריך בדיקה. כן, זאת טענה שנשמעת הרבה, אני לא יודע, רואים למי שאמרם, שהשח לא בא לחלוק, לא יודע, חולק עליו בעיני, מאה נקודות, הוא לא בא לחלוק עליו בכל המאה נקודות, הוא בא להגיד ללומד, אל תסמוך על אף ספר, תמיד תפתח, אל תסגור, כן, אל תחפש את, את הסיכום, כל הסיכום זה מסוכן, אז כמו שהיה יראו על השולחן ערוך, זה יראו על התז, התז כותב, אני באתי לסכם את מה שהיה בדורות הקודמים, אז השח בא ואמר, אל תסכם מה שהיה בדורות הקודמים, אנחנו לא רוצים ספרי סיכומים, והנה על כל דבר שאתה פוסק הלכה, אפשר להרער, ולהגיד שלא כך. זה הטענה, עכשיו אם הטענה הזאת נכונה, אז זה שהתז עונה לו, וזה שיש להם חלופת קונטרסים, אז זה משחט לידי השח, כן? כי השח פחות חשוב לו, אם היא הצדק, העיקר שרוצה להראות פה שצריך לדון, ולא שצריך לסכם. אבל זה באמת מחלוקת הדור. בנקודת הכסף, יש הגאות. למשל, תכנו נקודת הכסף איפה שציינתי בבית 4, יהודי רם עם דלת ג' כתוב שם בפנים, כתוב ההגאה. הגאון אבי מורי ז"ל, בסעיף קטן ט"ז, כתב על דינה דבח וצריך עיון לדינה. הגאון אבי מורי ז"ל זה השח. כן? זאת אומרת שבנקודת הכסף חלק מהדברים הם לא השח, אלא הם בשם השח, שנתפסים על ידי בנו. אנחנו מבינים לפי זה שהוא קורא לו הגאון אבי מורי. עוד הערכה קטנה. השח אמרנו יורדע וחושב משפט. האם השח כתב על אור החיים? שאלת השאלות. אין לנו בכלל שח על אור החיים. למה לחשוב שכן? בגלל שיש, אני לא זוכר, פעמיים או שלוש, משהו כזה, שהשח מפנה לחיבורו על אור החיים. הבאתי אחד המקומות, אין באור החיים, סימן תף ממזיין, סעיף יוד, מה שכתבתי בזה. כך הוא כותב ביורדע. היה מה שאני כתבתי באור החיים. כותב שם פרי מגדים,
מה שהראה מקום לאורח חיים, אין בידי חיבורו על אורח חיים. אז אנחנו כיוונו לפרי מגדים, כי גם לנו אין בידינו חיבורו על אורח חיים. לא יודע מה להגיד. אולי כתב ולא הגיע לידינו, אולי כתב איזושהי טיוטה בהתחלה ולא התפתח, אולי תכנן לכתוב, וכבר ידע בראשו מה יכתוב, לכן כבר יפנה לשם מעט פעמים, בסוף לא כתב, אני לא יודע, אין לנו. אין לנו, ואין לנו מישהו שהיה לו, זאת אומרת, אין לנו ציטוטים בשום מקום. הלוואי, תחשבו איזה מבוכה, היה לנו נושאי כלים, אם היה להם גם שח על אורח חי. טוב, בג' קצת על דרכו. אני תמיד מנסה להגיד האם חלק או לא חלק, האם קיבל לפניו או לא קיבל לפניו, דבר שקשה להגיד, הנה ולמשל דוגמה. הוא כותב בחושן משפט סימן מבב, לפי שהמחבר ושאר החונים לא כיוונו יפה בכאן בדברי הרן ובדינה, לכן מוכרח אני להאריך קצת. זאת אומרת, פה אני לא יכול לקצר, כי אני בא לחלוק על השולחן ערוך, אז אני צריך להאריך, למה אני צודק? אז הוא כותב שם בסוף, וזה נראה ברור דעת הרן בשם הרעה, הוא דלו כי המחבר הוסמה ובח. הלכה שם כמו הרן, ברן ובדינה, הלכה כמו הרן, והוא אומר שכולם טעו בהבנת הרן, כולל השולחן ערוך, ולכן הוא חולק, כי אכן הלכה כמו הרן, אבל טעו בהבנתו. מאוד נועז. השח, אולי בגלל חידושיו, מקובל להגיד עליו, וחיפשתי מי אומר את זה, ומצא שזה חידה, חידה מפורש. החידה שם הגדולים... אנחנו נראה לי השנה לא נספיק להגיע לחידה, כנראה החידה הזאת תישאר לשנה הבאה, אבל אי אפשר, כן, אחרונים בלי החידה. החידה כתב, אני חושב שהזכרנו, כתב נדמה לי כ-40 ספרים, הוא היה קל בכתיבה, אבל היה לו זיכרון כמו הרב עובדיה יוסף כזה, והוא זכר בעל פה, ויש גם ספרים שאנחנו מכירים אותם רק משם הגדולים, הוא שלחו אותו, הוא היה שלוחה דרבנן, שלחו אותו למקומות, ואז הוא הגיע לאיזה מקום, ואז במקום ללכת לקהילה ולקושש כסף, אז הוא הלך לספרייה, למוזיאון, איפה שהיה, חיפש כתבי יד, קרא את הכתבי יד, זכר אותם, ידע לצטט אותם, וידע ביוגרפיות, ידע, ויש לו, בשם הגדולים, יש לו גם מערכת על הספרים, וגם מערכת על המחברים, יש איזה מין חפיפה. הוא כותב בערך שפתי כהן, משפט הבאתי פה, ושמעתי מרב אחד, שהרב שח, כן, לא הרב שח הזה, היה יודע שם המציאה, דיינו שם קדוש לכוון בו ולמצוא הבקיאות שרוצה תכף ומיין. היה לו שם על דרך הקבלה, שידע אם היה צריך איזה ציטוט, אז היה לו שם שידע לכוון את השם האותיות של הקדוש ברוך הוא, כדי שידע, כך מעיד האחידה שהוא שמע בשם רב אחד, ואני אגיד שזה מתאים, כאילו אם זה היה לשח, אז אני מסביר כמה מקומות. טוב. האם השח מקדים את תפיסת ההפשטה שקורה במקומות האלה בדורות אחר כך? כן, לא נגיע השנה, גרא. רב חיים אחריו מתלמידיו מפתחים שיטת יחסו אותה לליטה, אבל זה לא יהיה רק שם, אולי יותר נטייה באמת בצפון, אני לא בטוח, שיטת הפשטה, שאתם לא מכירים את השיטה הזאת, אתם קוראים לה ללמוד גמרא. אני לא יודע, אולי מה אני אגיד בו טיפה חריגה, אתם קוראים לה ללמוד גמרא בשיטת הרב שמואל, אולי. היום בשיטת הישיבות, לפחות הישיבות האשכנזיות, ככה לא נגמרה. שיטה היא שיטה של ההפשטה, מה הרעיון העומד מאחורי הסוגיה. זו שיטה שמתפתחת במקומות שהזכרנו בתחילת החצי השני של תקופת האחרונים. זאת אומרת, בדיוק עד המקומות שנגיע להם ולא עד בכלל. האם יש מזרעים ראשונים אצל השחר? אז יש כמה שטוענים שכן. אחד מהם זה בעבודת הדוקטורט של עמנואל ואבטיג. העבודה נמצאת ברשת, מאוד קל להשיג אותה,
ואתם יודעים, על כל דוקטורט יש גם תקציר. אז פשוט הבאתי לכם לתקציר, במקום להסתבך עם הדוגמאות. השח הלך והתפתח כפוסק גדול, אמנם ביורדיה הוא מתגלה עדיין כפוסק שמרן למדי, אך בחושן משפט הוא קורא דרור לדעותיו החדשניות. עכשיו, לא מדובר על הרבה שנים אחר כך, אבל כן מדובר על הבדל מעמד, שמדובר בין יהודי שאף אחד לא מכיר, לבין יהודי שהוא השח, הספר שכולם מכירים, שהוא כבר רב עיר. מטרת מחקר הזה הייתה לבדוק האם ועד כמה ניתן לראות בשח מבשר מוקדם של הגישה הקונספטואלית לניתוח מושגים הלכתיים בכלל ושל שיטת ההבנה הליטאית בפרט. הוכחנו עד כמה שידענו מגעת שהשח עסק לא מעט בהמשגה של רעיונות למדניים. אז תדעו לכם שיש טענה כזאת שהשח לא בירודיה, אבל כן בחושן משפט, עוסק בהמשגה, בהפשטה, ולחפש את הרעיון שעומד מאחורי, שעליו נמצא כל הבניין, אפילו עכשיו זה לא מספיק מוצא כדי לדבר על, אני צריך להסביר מהי השיטה כדי לבחון את השאלה, אז זה כמובן, לא יודע, נעשה כשנדבר על הגרא או על רב חיים או משהו את תלמידי הגרא. הבאתי שתי מקורות על היחס שלו לענייני סברה, והשני זה גם כזה לראות קצת מתקפו כהן. כותב הרמה, זה שח אגב די מצוטט, כותב הרמה, חכם שאסר, אין חברו רשאי להתיר משיקול הדעת. כן? אם זה כבר אסר, אתה לא יכול להתיר משיקול הדעת, אלא ממקור. כן? כבר כשכבר נאסר, אתה לא יכול להגיד, יש לי סברה הפוכה. אם זה אסור, אתה צריך... כותב זה השח, כל זה מהירה בשניהם שווים. אם האחד גדול מחברו בחוכמה, יכול להתיר מה שעשה חברו, אפילו במידה דנטליה בסברה. כן? זה סוג של הוקימתה שלא נשאר שום דבר מדברי הרמה, כי מה זה גדול מחברו בחוכמה? מי קובע מי גדול מחברו בחוכמה? וכמובן, שאם אתה חולק עליו בסברה, אז מהסברה הזאת מסתבר שאתה גדול עליו בחוכמה, לפחות בנקודה הזאת. הוא חולק עליו פה בסברה. מה זה? הוא חולק עליו פה בסברה. על הרמה. שאלה עד כמה מותחים את את הנקודה הזאת. אז זה גם מתאים למה שאמרנו קודם. אלה שבעד קודיפיקציה הם גם נגד מחלוקות מסברה. ואלה שבעד לפתוח הם גם בעד מחלוקות וגם בעד סברות. כן? מבינים למה? הוא אומר, אל תסמוך על אף אחד. תחשוב, תחשוב לבד. אז זה מתאים למי שאמרו. בואו, אם יש לנו זמן, לא יודעים להיכנס לעומק הסוגיה, אבל הבאתי פה כשלושה משפטים התקפו כהן. ועוד נראה בעיניי לחלק בין ספק בכור לתיקו. כן, שני סוגי ספק. דבי שלמה בספק בכור, לא תלה בסברה כלל. ואי אפשר בשום פנים בעולם לומר שהוא בכור ודאי. אפילו כל חכמים שבעולם לפנן לא יוכלו לומר שהוא בכור ודאי. לכך מוצאים מידו, כן, בתקפו כהן, הוא לקח את הבכור, הוא לקח את הספק בכור, סליחה, מה זה ספק בכור? אנחנו לא יודעים אם נולד מישהו קודם. זה לא עניין של סברה, זה עניין של מידע שחסר לך. אז זה סוג ספק שבו תקפי כהן מוצפים מידו. מה שאין כן בתיקו, דטלי בסברה. ואם לא היו חכמי השעס לפנינו ויאמרו שהדין כן, היו שומעים להם, רק מפני שאלו בתיקו אנחנו חושבים לחלוק על דברי נפסוק דין. זאת אומרת, אם יש ספק, לא כמו ספק בכור, זאת אומרת, לא ספק מציאות, אלא ספק של סברה. אז אולי כשאתה תוקף, תוקף פיזית, כן? אתה לוקח את זה לידך, אחרי שלקחת, אתה יכול להסביר מסברה, למה לקחת את זה? כי לדעתך זה בעצם שלך. אם כן, כל שתפס יכול לומר, לאידך הייתי את ראיה להוציא, כי אמין הסברה אמת, כמו שאני סובר. ואפשר שלכך סתמו מתחילה חכמה השעת דבריהם ואילו בתיקו לומר שמסופק להם העניין כדי שאם יתפוס אחד אין מוצאים מידו מה שאין כן בספק הנולד בבכור מצד עצמו. הוא אומר יותר מזה, הוא אומר דרך אגב יורים תיקו, מה כמובן אין תיקו? יש סברה לכאן וסברה לכאן וכל מי שתופס, המוחזק אומר נקיים עליו בסברה בצד הזה, לא תוכיח שאני טועה. בניגוד לספק בכור, שאתה לא יכול להגיד אני לשיטתי הוא בכור, איך שלשיטתך הוא בכור? אתה אומר את זה כי אתה צד. ותראו איזה משקל ענק הוא נותן לסברה, גם בקודם וגם במקרה הזה, וככה זכינו קצת ללמוד פסקה מתקפו כהן. שני שחים מצוטטים מאוד שכתבתי פה בכותרת, לא התאפקתי, שלא כתבתי דבריו ביחס לחילונים, כי לא היו חילונים, כן, חילונים זה מושג ש...
אבל שמצטטים אותם ביחס לחילונים, כאילו נגד היחס לחילונים, הראשון, מה זה מחלל השבת בפרסיה? אז שולחן ערוך כותב, אם עובד כוכבי, אני בהי אחד, מכוון להעבירו על דעת, ואם הוא בפרסיה, דעת בפני עשרה מישראל, חייב להרג ולא, ולא יעבור. כן? עבירה שהיא לעבור על דעת, אם היא בפרסיה, אז יריג ואל יעבור. וכותב השח, מה זה בפני עשרה מישראל? ואין רוצה לומר בפניהם ממש, אלא שיודעים מהעבירה. ואחי מוכח בשס ופוסקים, לא היה לי פה מקום למשפט הבא, שהוא עובר על אסתר, שפרסיה הייתה, זה לא באמת פרסיה, רק ידעו ממנה, לא נכנס לדיון, אלא רק למחלל שבת בפרסיה. שיש שרצו להגיד מכאן, שמחלל שבת בפרסיה זה לאו דווקא בפני עשרה מישראל, אלא זה כל שיודעים עליו שמחלל שבת. וזה כמובן הרחבה הגדולה, אם ננצל את זה בענייני חילונים, אני לא אומר, רק אומר, דעו לכם, זה מצוטט. ועוד דבר שהוא משתתף, זה מחלוקת גדולה, בעניין הקראים, האם עניין נסך? אני מנהל, בוא נקרא את המשפט האחרון רק, מי הוא נראה דאין לאסור ינם, אלא בשתייה. אבל בענה לכו לאן משארי, כיוון זה לא פלח ילבות כוכבים, לא גרם מגרד תושב, הוא מביא את המחלוקת, ויש לו נטייה מסוימת לאסור, אמנם לא בענה, אבל כן בשתייה, ואלו הקראים, המחלים את המועדות, כאילו מחלים שבתות, וכאילו כופרים בכל התורה כולה. אז זה עולה מפה שמי שמחלל שבת, קראי, בגלל שלשיטתנו מחלל שבת, אז ינו יהיה נסך. אז גם זה, יש שציטטו לעניין חילונים, אני לא עושה את כל הזה, רק שתכירו שאח מוכר. טוב, ואנחנו נסיים בכמה דברים מדבריו. הוו אחד פה, היום זה, היום לצערנו זה אקטואלי, והוו חמש, זה היה אקטואלי, כשהעברתי את זה לראשונה, לא כל כך מזמן, אבל לפני המלחמה, אני לא יודע אם אתם זוכרים, צורות אחרונות משגיחות, צורות ראשונות, היה דיונים על רפורמה משפטית, זוכרים שהיה פעם, מי מכריע ואיך מכריע ואיך סופרים ומי סופרים. אז בואו נתחיל באקטואליה, פשוט אני שיניתי את הסדר ובטעות התפסתי את המדורה הישנה, אולי שיניתי את ההקלטה, זה יהפוך הסדר. בואו נעשה לפי הסדר של הדברים שלפנינו, אז רב אחד זה מיורדי הסימן רשום ב' אין פודים את השבים יתר על דמיהם, זה ציטוט משולחן ערוך. משמע אפילו קרובו אין נפדותו ביותר מכדי דמה מפני תיקון העולם. וואו, מה זה מפני תיקון העולם? בדרך כלל אומרים, מה זה? לא שמעתי? כן, לא, אבל מה זה? בדיוק, זה כמו שאמרת פרק רביעי בגיטין, זה בגלל שעכשיו אם ישלמו לו הרבה כסף אז הוא ייקח עוד שבויים, ואם הוא ייקח עוד שבויים אז האיסור הוא לא בגלל קופת הקהילה אלא בגלל להציל את הנשבע הבא, ואז מה זה משנה מי פודה את דמיו? אז גם לקרובו אסור. אבל הבח ממשיך השח, אבל הבח פסק דרשאי לפדודו יותר מכדי דמיהם, בין לביתו וקרובה וכל אדם, ואין מוחים כיוון דלקה דוחקה דציבורה. זאת אומרת, תיקון העולם זה הכבדה על הקופה הציבורית, אבל אם זה אדם פרטי, אז לא אכפת לנו. וכל שכן דאין מוחים כשבא לבדות את אשתו, כן, יש לי יותר כפו, אלא דאין מחייבים לבדות את אשתו ביותר מכדי דמיה. וכן עם הדבר, זאת אומרת, ככה אנשים עושים, שהקופה הציבורית עושה חשבון, אבל האדם הפרטי לא עושה חשבון. ועל האדם הפרטי בסך הכל אומרים לו, אנחנו מחייבים אותך עד כפי דמיו. אבל לא מחייבים אותך יותר מכפי דמיו. אבל אם אדם מחליט לתת את כל הונו, אז לא מתערבים. הוא אומר, וכן עם הדבר, זאת אומרת שהוא היה שם שבועים. היה שם שבועים, הוא אומר, אם המשפחה משיגה את הכסף, אז אף אחד לא מתערב לה. בהלכות טהרה באוף, כותב השח בהתחלה, זה ביורד היה סימן פי, זה הלכות טהרה באוף, כן? מכירים? אוף דורס, הוא תמיד, ומה זה דורס, איך נראים האצבעות שלו, יש הרבה תיאורים בשולחן ערוך. כותב השח שם בהתחלה, לפי שאין לנו עתה אלא מה שקלנו במסורת, וכמן סעיף ב' גבי סימני האוף, קיצרתי. אומר, אין פה מה לדון בסימנים, בגלל שהסימנים הם במסורת. אל תבוא ותיקח לי אוף ותתחליט לפי הסימנים אם הוא טהור, כי צריך לעבוד רק במסורת. היה מחלוקת גדולה מאוד לגבי ההודו,
אחר כך היה עוד אוף, וגם על בהמות, היה איזה ז'אבו, איזה אוף, דיון, אם זה אותו מין של אוף אחר שיש לנו במסורת. אז השח פה קיצר בסימנים, בגלל שזה לפי המסורת. יש לו גם אמירה על הטריפות, אין להוסיף על הטריפות. באיזה מקום שהטז כותב, על כן נראה שאין להקל בזה, שאין לנו יוסון נדרי הפוסקים, בבב שלוש, כותב על זה נקודות הכסף, השח בהגעה לטז, לפי נועד הדתי, אין להוסיף על הטריפות. וכיוון שהכשירו חכמי הדור, הם ידעו מאיזה טעם הכשירו. הטז כותב שאין לזה יוסון נדרי הפוסקים, אבל השח כותב בנקודות הכסף, אם פוסקים, אפילו אין ראייה, הם ידעו מה שהם עושים, ויש פה מסורת. שמת לב, שמענו קודם שהשח היה נגד סגירה, אבל פה פעמיים בענייני, כן, תהרה, בענייני פעם אחת מאכלות אסורים ופעם שנייה טרפות, הוא אומר פה בהחלט, לסמוך על המסורת, אגב הראשון זה להחמיר והשני זה להקל. לשח יש שיר ארוך לפי א' ב' של סימן לזיכרון ליורדיה. יש שם הרבה מילים קשות, זה לא מנוקד, זה נתפס, נתפס בכל יורדיה. ומי שרוצה לדעת את סדר הסימנים ומה התוכן שלהם, אז שילמד את סדר הסימנים והתוכן שלהם, כי השיר הזה הוא לתפארת המליצה. ולזה הוא נועד, אבל הוא שיר קשה, הוא לא באמת יעזור לכם בפשוטו. הייתי פה את שתי שירות הראשונות, אני אפילו לא יודע אם אני יודע לקרוא את המילים. אתן, כן זה האלף, אתן שיר ושבח לאל, המוציא רוח, הכין לנו טבח, לזבוח הזבח, דינו על פי צונו, על פי צונו. זה כאילו הכל חרוז, ובסוף זה נו. אותו דבר בנבלה וטריפה, נפשנו מצריפה, מזאת המשקפה, בחלב החופה, החופה, לפי החרוז, חלב ישונו, לפי הצונו. וככה ישיר לפי א' ב' מביא את כל הסימנים בשולחן ערוך ואת התוכן שלהם. לגבי ההכרעה ברוב, אמרנו שזה היה לפני המלחמה נושא שהסעיר את המדינה. יש בשולחן ערוך ביורדיה קהל שרוצים להתיר הסכמה בחרם ויש מוחים, הולכים אחר הרוב. מביא שם השח, הולכים אחר הרוב במקום שיש מנהג שלא לבטל הסכמה, שיסכימו כולם, כל שיש מוחי אחד אי אפשר להתירו. זה לא השח, זה בית יוסף בשם מישון, בשם הרשמה, שלא בטוח שהולכים על פי הרוב. הולכים על פי הרוב, אם המנהג זה ללכת על פי הרוב, אבל אם המנהג זה לא ללכת על פי הרוב, אז אם הייתה הסכמה על חרם, אז אי אפשר לבטל את זה, לא, אלא על פי כולם. ואפילו אם יש אחד מוחה, זה נשאר. וכתב עוד הבית יוסף בשם הרשבץ, שעכשיו המנהגים משתנים מדור לדור, ומעולם לא נשמע שבביטול שום הסכמה תועיל מחמת יחיד, הולכים אחר רוב מנהגי הקהילה, מנהיגי הקהילה. אז זה כן רוב, אבל לא רוב של כולם, לא מחאת יחיד תועיל, אלא אנחנו לא מסתכלים על היחידים, אלא רק על המנהיגים. שזה באמת מאוד חשוב, איך מחליטים עם ההחלטות, אבל השח פה לא אמר אמירה מוחלטת, הוא בעצם אמר שהמנהגים משתנים מדור לדור, וכל דור צריך לקבוע איך הוא מקבל את ההחלטות. כן, יש פה שני דיונים. אחד, האם הסכמות שהוסכמו בעבר, אחד יכול למחות, או שתמיד אפשר לבטל ברוב, זה א', וב', גם אם אני אומר שאפשר מחאת רוב או יחיד, או שרוב, האם זה כל יחיד, או שאני, כן, האם דמוקרטיה ייצוגית, או שכל אחד מצביע. אז גם זה, הוא אומר, כל זה הדבר שמשתנה מדור לדור, ואי אפשר לקבוע את זה. למרות שהשולחן ערוך כן קבע. אלו כמה מעט מדבריו, מעניינים, לא יודע, שנראה לי שחשובים ומדוברים. לגבי תורתו, אפשר כמובן לעשות קורס שנתי, ברוך השם, כתב רבות, אבל הבאנו פה איזושהי טעימה. מאחד מגדולי הנושאי כלים, וגם איש מבריק, כן, שהגיע משום מקום, ובזכות תורתו הגדולה, זכה לגדולה רבה, למרות שנפטר יחסית צעיר, והיה נרדף, לא זכה לשלווה בעולם הזה. עד כאן מעט על הרב שבתאי הכהן השך.